טובים רבותיי, אנחנו עוסקים היום בהלכות שבת, באיסור שבמהותו הוא איסור דרבנן, אבל הוא אחד מהדינים המרכזיים של שבת. אנחנו צריכים לנסות ולהבין את מהות האיסור הזה, שהוא איסור מוקצה, ומבחינה הלכתית אנחנו נעסוק בהגדרת איסור מוקצה מחמת חסכון כיס. מה המוקצה הזה? יש לזה חשיבות גדולה מאוד להגדיר את הסוג מוקצה זה, כי זו שאלה מאוד מהותית לגבי מחשב. אדם רוצה, אפשר לטלטל מחשב ממקום למקום, אם מחשב על השולחן ואתה רוצה להריח את השולחן, השארת מצלמה באיזשהו מקום, אתה צריך את המקום, או כל מיני דברים כאלה, טייפ, דיסק, כל מיני דברים כאלה. יש פה שאלה חשובה, האם מותר לטלטל את זה בשבת לצורך זה או לצורך אחר, או שהאיסור הוא איסור החלטי של טלטול. אז זה בעיקר מה שאנחנו נלמד היום. יש בזה מחלוקת האחרונים בדבר הזה. הרב יגרות משה כתב שכל הדברים האלה אינם מוקצה מחמת חסכון כיס, ויש פוסקים אחרים שפסקו שהם כן מוקצה מחמת חסכון כיס. צריך להבין את המחלוקת שלהם, את יסוד המחלוקת שלהם. אבל קודם כל נקדים ונסביר את האיסור של מוקצה. וכדי הרמב״ם כותב שאם לא היה איסור מוקצה, יש אנשים שלא הרגישו את השבת. יש אנשים שכל השבוע לא עובדים. הם לא עושים כלום. נחים עד קמים בעשר בבוקר, רק לוקחים ארוחת בוקר, עושים טיול קטן, ארוחת צהריים, משחקים קצת ששבש, אחר כך ארוחת ערב, תפילת ערבית, מסתכלים בטלוויזיה עד שתיים בבוקר, וזהו, נגמר היום. כן? מה אתה רואה? אתה לא רואה בכלל. השבת אותו דבר, גם ישן עד עשר. עוד, מה ההבדל בין שבת ליום אחר? אדם שעובד, מרגיש את השבת. כל יום, קם מוקדם, הלך לחוש, לקצור, לעבוד בבית חרושת, לעבוד קשה. מגיע שבת, יש לו מנוחה, ארוחת שבת עם המשפחה. אנו הרמב״ם, כמו שאנחנו אמרנו, שלא יהיה מלבושך של שבת כמלבושך של חול, ולולחך של שבת כלולחך של חול, כך לא יהיה טלטולך של שבת כטלטולו של חול. ולהבין את זה בצורה יותר עמוקה, צריך להבין משהו על משמעות השבת. השבת במהותו, הייתי מגדיר אותו יום של רשות היחיד. בשבת אסור לנו לטלטל ברשות הרבים, או ברשות היחיד מותר לטלטל. מה העניין? שאתה לא יכול לפעול ברשות הרבים. איפה אתה יכול לפעול? ברשות היחיד. מה זאת אומרת רשות היחיד? רשות היחיד זה הרשות שלי, רשות מקום שהוא מוסגר, שיש בו מחיצות שסובבים אותנו, סוג של מקום פרטי. זה לא בדיוק עניין של מקום פרטי, של בעלות, אבל זה דומה למקום פרטי. מקום סגור זה בדרך כלל מקומות פרטיים, מקום פתוח הוא בדרך כלל מקום כללי. אז השבת אנחנו נמצאים ברשות היחיד, והיחיד, אתם יודעים, זה גם רשות של יחידו של עולם. זה היום של קשר עם ריבון העולמים. עם כל השבוע, עיקר עסקנו, זה לעסוק בחפצים שלנו, יש לנו פה חיילים, אז אנחנו עוסקים כל השבוע כולו, אנחנו עוסקים לרוץ, להתאמן. אין כל כך הרבה זמן לתפילה, לפעמים מבקשים איתנו להתפלל קצת מאוחר יותר. מה שבת? זהו, אם אין מלחמה, שבת זה שבת מנוחה לכולם. וזה יום שאפשר לחיות חיים רוחניים. זה השבת. יש לנו מצווה של עונג שבת. העונג שבת היא כדי שאנחנו נבין שהצד הרוחני של שבת זה לא משהו שמפריע לנו לחיים. אבל המהות של שבת זה שבת להשם. שאנחנו, יש לנו ביום השבת קשר עם הקדוש ברוך הוא, עם ריבון העולמים. והעניין של מוקצה יובן על פי זה בצורה מאוד מאוד פשוטה. יש קודם כל שני סוגים גדולים של מוקצה.
יש, אתם שמעתם בטח שיש מחלוקת בגמרא בין רבי שמעון ורבי יהודה. רבי שמעון אומר אין מוקצה, רבי יהודה אומר יש מוקצה. והלכה כמי? מה? הלכה כרבי שמעון. אז למה אנחנו לומדים הלכות מוקצה אם הלכה כרבי שמעון? לא רבי שמעון פסק שאין מוקצה, אלא שהמחלוקת רבי שמעון ורבי יהודה היא לא לכל סוגי המוקצה. יש קודם כל סוג אחד של מוקצה, הסוג הכי גדול, זה מוקצה מחמת גופו. דברים שלא משרתים את האדם, כמו אבנים, עשבים, מעות, האדם, הדברים שהם סך הכל שייכים לעולם החיצוני, שגם בחול אתה לא מסתמש בהם עד שאתה צריך אותם. אבל זה לא דבר שעומד לשימוש, זה לא כלי. כלי, זה אדם שעומד לכלי ואוכל, זה מה שעומד לשימושנו. אני צריך שולחן, צריך כיסא, מכונת כביסה, זה הדברים הביתיים שבן אדם צריך אותם לחיים שלו. ויש לנו דברים אחרים שהם לא נכנסו, הם לא כלים, הם עדיין לא נכנסו ברשות של האדם. כמו אבנים, עשבים, גם כסף נכנס בדבר הזה, כי אתה לא עושה משהו עם הכסף, אתה משתמש בכסף לסחורה. אבל זה לא איזה כלי שאתה משתמש בו לעשות משהו, זה רק מייצג משהו. כל הדברים האלה הם מוקצים מחמת גופו. אין על זה מחלוקת רבי יהודה ורבי שמעון. כולם מסכימים שהדברים האלה הם אסורים לטלטול בשבת. זה מוקצה מחמת גופו. המהות של הדבר הוא שהוא לא שייך ליום השבת. כי יום השבת הוא יומו של רשות היחיד. מה קשר בין אבנים לרשות היחיד? מה קשר לסבים לרשות היחיד? מה קשר למעות לרשות היחיד? זה לא קשור. לכן הדברים האלה זה בכלל לא במחלוקת. הדברים האלה הם מוקצים. מוקצה חמור. אתם ראיתם בטקסט נתתי לכם, יש דברים שהם אסורים רק מחמה לצל, אבל לצל גופו ומקומו זה מותר. אבל מוקצה מחמת גופו זה מוקצה גמור. גם לצריך גופו ומקומו. אם אתה צריך את זה, נגיד אתה צריך, רוצה אבן, יזיק את הדלת. זה מוקצה, לא יכול לתת את האבן. את זה לצריך גופו, אתה משתמש בגוף הדבר המוקצה, זה דבר מותר. ועם כל זה, זה אסור בטלטול. למה? כי זה עדיין לא נכנס ברשות של האדם. אז אתה לא נגיע, מה שלא בא, לא ברשות היחיד שלך, לא שייך ברשות שלך, זה ודאי מוקצה. אכלים ומשקים, זה לא מוקצה. אוכל, משקה, ודאי שזה לא מוקצה. זה דברים שראויים לאדם. עכשיו, כל השאלה הגדולה היא בכלים. יש כלים שהשימוש בהם זה כלים, אנשים משתמשים בהם. אתה משתמש בקוס, אתה משתמש במקלט, אתה משתמש בעת, אתה משתמש בנייר, אתה משתמש בכל מיני דברים. יש בכלים האלה, יש חלקים, דברים שמותרים להשתמש בהם בשבת, ויש דברים שאסור להשתמש בהם בשבת. אבל זה נחלקו רבי שמעון ורבי יהודה. רבי יהודה סובר, כל דבר שאין לך כוונה, כל כדוי בכוונה שלך, אין בדעתך להשתמש בשבת, זה מוקצה. אין הלכה כמותו. זה לא תלוי רק בדעת של האדם. זה תלוי במציאות. אז איזה מוקצה יש לנו? יש לנו בעיקר כלי שמלאכתו לאיסור. כלי שהתשמיש הרגיל שלו, זה מלאכה אסורה בשבת. כמו מספריים. מה אתה משתמש במספריים? לחתוך דברים. לחתוך דברים אסור בשבת. אם כן, זה כלי שמלאכתו לאיסור. פטיש, מה אתה משתמש בפטיש? לבנות את הבית. אם כן, זה כלי שמלאכתו לאיסור. ודאי, ודאי. אולי זה עוד משהו יותר. אבל זה ודאי כלי שמלאכתו לאיסור. כל דבר שהשימוש שלו זה מלאכה אסורה, אז בדרך כלל אנשים לא חושבים להשתמש בזה בשבת. לרבי יהודה זה אסור גמור. כלי שמלאכתו לאיסור, אסור להשתמש בו לגמרי, כי אדם לא מתכוון להשתמש בו, כי זה מוקצה בדעת. לרבי שמעון זה לא מספיק כדי להיות אסור לגמרי. זה שהכלי מלאכתו לאיסור. כדי שכלי יהיה אסור לגמרי, או צריך עוד תנאי נוסף. צריך מצד אחד שאתה לא מתכוון להשתמש בו, שאדם דוחה את זה להשתמש בו, וגם שבמציאות
זה לא ראוי לשימוש. זה גם לא ראוי לשימוש, וגם אתה לא מתכוון להשתמש בו, אז זה יהיה מוקצה. זה מה שקורה את הגמרא, אין רבי שמעון מוקצה, אלא גרוגרות וצמוקים בלבד. מה זה גרוגרות וצמוקים? זה לא הבאתי לכם את הגמרא הזאת, אבל זה גמרא מאוד חשובה. מה זה גרוגרות וצמוקים? גרוגרות וצמוקים, נגיד צמוקים. צמוקים זה ענבים. ענבים שמעלים על הגג לייבש אותם. זה הדבר. עכשיו, כשאתה מעלה אותם על הגג לייבש אותם, אתה דוחה את זה בידיים. אתה מראה שאתה לא מתכוון להשתמש בזה, כי אתה מעלה את זה לגג כדי שיתייבש. לוקח 3.5 שבועות לייבש אותם, כן? ואלה עד שבועיים. אבל זה לוקח איזשהו זמן. אז אדם שאלה אותם לגג, לא מתכוון לאכול מזה. בנוסף, ענב, בין הזמן שהוא היה טרי, או בין הזמן שהוא יבש, הוא מגעיל. הוא לא ראו לאכול. אז הוא גם לא ראו לאכול, וגם עשית מעשה כדי להראות שאתה לא רוצה אותו. אז זה נקרא מוקצה של גרוגרות וצמוקים. והדבר הזה הוא מוקצה בשבת לגמרי לרבי שמעון, ואסור לטלטל אותו גם לצורך גופו ולצורך מקומו. עכשיו, כלי שמלאכתו לאיסור, נכון שאתה לא מתכוון להשתמש בו, אבל זה ראוי לשימוש. אתה יכול להשתמש בפטיש כדי לפתוח קופסת שימורים, כן? אם אתה לא מוצא את הפוטרן, כן? תמיד בשבת, זה הרבה פעמים מחפש פה, בדיוק כשאני צריך את הפוטרן, לא מוצא אותו. כן? אז מה משתמשים? משהו אחר. משתמשים בפטיש. כן? פטיש גדול, ככה עושה מכה, אתה פותח את הקופסת שימורים. אז מותר. בשבת. זה כלי שמלאכתו לאיסור. אז סתם ככה לטלטל בו חכמים עשו, אבל לצורך גופו, או שנמצא במקום שאתה, מקום הכיסא שלך, אתה לא רוצה לשבת על הפטיש, זה לא נוח, אז מותר לך להוריד את הפטיש מהכיסא, לשבת על הכיסא. זה כלי שמלאכתו לאיסור. עכשיו אנחנו רואים שיש עוד כלים שחכמים עשו את הטלטול, אבל בצורה חמורה יותר. ברוך התורה, מלך עולם, שהכל נהיה מדבר. וזה כלי שהוא מוקצה מחמת חסכון כיס. והדבר הזה, גם רבי שמעון מודה שזה אסור. כמו שהוא מודה שכלי שמוקצה מחמת גופו זה אסור, גם מוקצה מחמת חסכון כיס, הוא מודה שזה אסור. צריך להבין. למה הוא מודה במוקצה מחמת חסכון כיס שזה אסור? מה ההבדל? אז מה ראינו העיקרון של מוקצה לרבי שמעון? שני תנאים. דחה אותה בידיים, ולא ראוי. אז נגיד שיש לך כלי שאיך קורב, ואם אתה תשתמש בו, יתקלקל. נגיד, אתם מכירים מועלים, יש להם סכין. יש להם סכין מיוחד למילה. תבקש ממועל בשבת, אם יש לך מועל, יש לך בבית. אני לא מוצא את הסכין לחלה. יש לי חלה ביתית ככה, היא יצאה מאוד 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 קשה. אין? העיסה נשארו אותה בחוץ יותר מדי זמן. זה החלה הכי טובה שיש, חלה של אשתי, הכי הכי טוב. אבל לחתוך אותו קצת קשה. יש לי מועל, היה פה לפני שבועיים, היה פה ברית מילה בשבת. נשאל למועל, מה אתה יודע מה, לא מוצא את הסכין שלי. בבקשה, תן לי את הסכין של מילה שלך כדי לחתוך את הלחם. אתם יודעים, ייתן לי? מה אתם חושבים? לא ייתן לי את הסכין של מילה. הוא לא ייתן לי אותו. אין. אתם יודעים כמה חשוב, כמה צריך לזהר סכין של מילה, שלא יהיה לו שום פגימה. אתה יודע מה, לא רוצים לעשות כאב לתינוק, לעשות את זה מהר, לא לעשות איזשהו פשלה. ככה יגידו אחר כך באירופה, תראו, אתם ברברים, צריך לסור את המילה. טוב, אז שגם, נשאלכם גם שוחט, תקשו מהשוחט, לתת לכם את הסכין של שחיטה כדי לחתוך את הבשר. מה זה? אתה אומר השוחט, מה? סכין שלך, אתה שוחט בשר, מה זה? אוף, פרה, זה בשר. שם, תן לי את הסכין שלך לחתוך הבשר בבית.
אגיד לך, מה? הסכין שחיטה שלי, שאני כל כך נזהר בו, שלא יהיה שום פגימה, אני אתן לך לחתור בשר? בחיים לא. כך יגיד לך, נכון? זאת אומרת, זה לא ראוי למשהו אחר. לשחיטה, אסור לשחוט בשבת, נכון? אסור לשחוט בשבת. ומשהו ראוי, אסור. ומה שלא ראוי, לא מסכימים, זה לגמרי לא ראוי, הבן אדם לא רוצה. ולכן, הדבר הזה, לא רק שהבן אדם לא יתכוון להשתמש בזה בשבת, זה לא ראוי להיות, להשתמש בשבת. אם כן, זה נהיה כמו גורגות וצמוקין. יש פה שני תנאים, גם הכוונה וגם המציאות. הבנתם רבותיי? זה הסיבה שמוקצה מחמס חסרון כיס, חמו יותר, וגם רבי שמעון מודה, שחושב שכלי שמלאכתו לאיסור, הוא לא מוקצה לגמרי, הוא רק מוקצה חלקית. הוא מודה בכלי שמוקצה מחמס חסרון כיס, שזה אסור. בסדר? כן. כן, אדם דוחה אותו בידיים, לא? הוא חייב. הוא דוחה אותו בידיים. לא, לא, ודאי. מה זה, מה עושה שוחט עם הסכין שלו? יש לו נדן, יש לו בתוכו, שם אותו במקום מיוחד. זה לא שהוא דוחה לשבת. כל השבוע הוא נזהר מאוד בדבר שלו. ממש, הוא מאוד מאוד נזהר. הוא לא נותן לסכין שלו להסתובב. אז אני אסביר לך משהו. של הטובה, אתה שואל יריב. אוהב לריב. אז הוא שואל של הטובה. זה לא ראוי בגלל שהשימוש בזה למשהו אחר יקלקל אותו. לכן, בצורה אובייקטיבית, להשתמש בסכין של מילה לחתוך את החלה הקשה שלי. להשתמש בסכין של שחיטה לחתוך את הבשר. זה לא, זה לא ראוי. לא רק שאני לא מתכוון, זה גם יקלקל אותו. ולכן, זה ודאי מוקצה מחמס חסרון כיס לכל הדעות. נכון. יפה, לפי זה לא. יפה, בדיוק, לפי זה, כן? אני מסביר עכשיו צד אחד, בדיוק, כן? לפי זה. אני עכשיו מסביר את מוקצה מחמת חסרון כיס, שכולם מסכימים איתו שהוא מוקצה. כולם מסכימים שסכין של מילה זה מוקצה, שסכין של שחיטה זה מוקצה, כולם מסכימים. אין בזה מחלוקת. אין מי שאומר שמותר להשתמש בסכין של מילה לחתוך את החלה. אין מי שמתיר להשתמש בסכין של שחיטה. פה בגמרא יש דוגמאות אחרות של כלים שאנחנו לא משתמשים בהם היום. אז כן. עכשיו, הדבר הזה הוא לכאורה ודאי שיטת התוספות. למה? יש לנו משנה במסכת שבת שאומרת ככה, כל הכלים נתלים. מותר לטלטל כל הכלים. גם כלי שמלאכתו לאיסור, מותר לטלטל לצורך גופו ומקומו. חוץ מן המסר הגדול יתד של מחרישה. יש שני כלים. בגמרא אנחנו רואים שני כלים. רק הגמרא מוסיפה, יש עוד כמה דברים שדומים להם. ורשי מסביר על כולם בסוף, אם אתם מסתכלים ברשי בסוף, שמה בעמוד ב', עמוד 2, כן? כל ענה כבדה עליו משוד מפקמה. ומקצה לו בידיים. אז כל הנה, כל אלה, כבדה, בן אדם מקפיד עליהם, משום דמפגמה, משום שהתקלקלו, אם אתה תשתמש בזה, למטרה אחרת מבטרתם. ולכן הוא מקצה לו בידיים, לכן הוא דוחי אותם, הוא לא, הוא מאוד נזר בדבר הזה, שאף אחד לא ישתמש בהם. אולם, יש ברשימה, יש לנו... יש לנו סכינה דאשקפתא. מה זה סכינה דאשקפתא? רש"י אומר, סכין של בית המקולין שהקצבין בקצבין בו.
אומר, לא סכין של השוחט ששוחט את הבהמה. הוא אומר שזה סכין של המוכר בשר. איך קוראים למקצוע הזה? קצב. מה? קצב. קצב. לא של שוחט, אלא של קצב. יש לו סכינים טובים, ככה זה מגיע בהמה, צריך לחתוך. יש סכינים טובים. הוא אומר, זה מוקצה מחמת חסכון כיס. תוספות אומר, לא, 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 לא. דבר דווקא סכין של שחיטה. למה תוספות לא מסביר כמו רשי? מה רב בפירושו של רשי? אז כנראה שתוספות סובר, אתה יודע מה, סכין של קצב, זה לא מוקצה מחמת חסרון כיס. אם אתה משתמש בסכין של הקצב לחתור בשר בבית, לא יתקלקל. אתה תשתמש בסכין של הקצב לאיזה שימוש אחר, לא יתקלקל. הלא הוא חותר בזה בהמות כשהן מתות, לא צריך שזה חד כמו משהו כזה. לכן תוספות אמר, אתם יודעים מה זה סכין הדשקפת, זה סכין של שוחט. אם כן, ודאי שרבותינו בעלי התוספות סוברים, כדי שמוקצה מחמת חסכון כיס, מה צריך? צריך שאדם יקפיד עליו שלא ייפגם, וגם שהוא לא מתכוון להשתמש בזה בשבת, דחה בידיים. האם באמת רשי חולק על תוספות בעיקרון, או רק חולק אותו במציאות של הסכין של הקצב? אז אני ראיתי, אני לא הבאתי לכם, אבל הרבה רשי. כל מקום רשי אומר שזה מוקצה מחמת חסרון כיס, שמא ייפגם. אם כן, נראה לי שרשי לא חולק על תוספות. גם הוא מסכים שנקרא מוקצה מחמת חסרון כיס, דווקא כמו שכתוב פה, כולן קפד עליו משום דמפגמה. יש מחלוקת במציאות על הסכין של קצב. תוספות חושב, כנראה הקצבים של תוספות היו, הם היו לא כל כך קפדנים. והקצבים של רשי היו יותר קפדנים. הם רצו שהסכין שלהם יהיה ממש חד, כדי שכשחותכים את הבשר זה הולך מהר, לא צריכים לעשות ככה כמו עם עשה. אז רוצים שזה יהיה ממש טוב. ככה נראה, רשי, שרשי ותוספות הם סוברים, כפי שהסברנו עד עכשיו, כדי שמשהו יהיה מוקצה מחמת חסרון כיס, צריך שני תנאים. שזה שימוש אחר יתקלקל, וזה לא ראוי לשימוש בשבת. בסדר? אז כמו שהסביר עדיאל לפני כן, לא ראוי לשימוש כמו סכין של שחיטה, לא ראוי בשבת כי אסור לשחוט בשבת, ולדבר אחר הוא לא ראוי, בגלל שהוא יתקלקל. בסדר? עכשיו, כן. כן, אז למה הוא מייחד מקום? זה סימן שהוא לא רוצה שיתקלקל. אתה שם את זה במקום נסתר, שלא יתקלקל. אולם נראה שלא כל הראשונים הסבירו ככה. שיש מחלוקת הראשונים, כן? בהתחלה זה נראה שזה מחלוקת האחרונים, השאלה הזאת. הרב משה פיינשטיין שמתיר, הרב אלישיב שאוסר, כן? אבל באמת, לפי דעתי, זה מחלוקת ראשונים, מחלוקת עתיקה מאוד. ואתם תראו, אני חושב שבאתי לכם גם את הרמב״ם, גם את המאירי, לא הבאתי את המאירי? אוי ווי ווי. טוב. לא הבאתי לכם את המאירי, כן? אז אני לא עשיתי את העבודה שלי כמו שצריך. כן? אז המאירי נראה די ברור. שמה שנקרא מוקצה מחמת חסכון כיס, כשמו כן הוא. מה זה חסכון כיס? דבר שהוא חסכון כיס. מה? חסר בכיס. משהו יקר. אנשים, דבר יקר, אדם מקפיד עליו. דבר יקר. אוטו, דבר יקר. מחשב, אולי דבר יקר. סכין, לא כל כך, סכין של שוחט זה דבר יקר, אין? גולה כמה מאות שקלים. זה עניין של דבר שהוא יקר.
ודם, ובדיוק כמו שאמר עדיה לפני כן, המילה קובע לו מקום הגיע מאוד מאוד חשוב פה. חשוב לו שזה יהיה באיזשהו מקום צנוע, מוסתר, שאף אחד לא ייגע. אם הנכדים יבואו אצלו בבית, הוא ישים את זה למעלה, למעלה, למעלה. שחס ושלום הנכדים לא ייגעו ולא יקלקלו. כשיהיה לכם נכדים, רבותיי, אל תעשו בבית שלכם מוזיאום. לא מתאים. כי על הנכדים שלכם אתם לא שולטים. לא. דברים שפירים לשים למעלה. זהו, זה מוקצה מחמת חסכון כיס לפי המאירי. לא הבאתי לכם בטעות. עכשיו, מהי שיטת הרמב״ם? שיטת הרמב״ם, באמת זה לא ברור, אבל זה כן הבאתי לכם את הרמב״ם. זה אני יהודי טוב. הרמב״ם זה, אם אתה קורא את הרמב״ם, אתה יכול לחשוב שהרמב״ם סובר כמו המאירי. למה? נקרא. כל כלי שמקפיד עליו, שמה יפחתו דמיו. מה זאת אומרת שמה יפחתו דמיו? אתה לא רוצה שזה יתקלקל, כי זה ימעיט את הערך שלו. כגון כלים המוקצים לסחורה. יש לה כלי שאתה רוצה למכור אותו, אתה לא רוצה שיהיה לו סחיטה. למה? יהיה לו סחיטה, הבן אדם לא יקנה אותו. גם יש לי ספרים, מוציא ספרים, מוכרים אותם. זה, בואו, אני לא הייתי כל כך מקפיד להיזהר. אחר, אני אביא למוכר, אומר, הדף היא קצת, לא יודע, קצת תקום. לא, אנשים לא יקנו, אין. קח את זה חזרה, ניתן איזה מתנה, אין. עד בר מצווה, אין. לא יקפיד על זה אם זה קצת עקום. או נשמור את זה בשבילנו, אני לא מפחיע לי. בין כבר רגע שאתה משתמש שלוש פעמים, הכל מתעקם. אבל אנשים מקפידים, כי יש לזה ערך, אז רוצים שזה יישאר בצורה טובה ויפה וכל דבר. זה מה שכתוב פה ברמב״ם. כגון כלים המוקצים לסחורה, וכלים היקרים ביותר, כמו הכלי של הכוס של זהב, של משפחת עדיאל, הם קיבלו לחתונה, כוס של זהב, מתי יוציאו אותו? יוציאו אותו חתונה של הבת שלו, בעזרת השם. הבן שלו, לא יודע, מה שיהיה ראשון, בעזרת השם. זה יוציאו להזדמנות מיוחדת. לא מוצאים את זה כל שני וחמישי. כוס של זהב, תראו מה זה. שמים את זה בארון, נועלים את הארון, מפחדים שגנב יבוא לקחת את זה. לא שמים את זה כל יום על השולחן. לשתות בכלי זהב, שמקפיד עליהם, שיפסדו, שסד יתקלקלו, אסור לטלטלון בשבת. וזהו הנקרא מוקצה מחמת חסרון כיס. החלק הראשון של הרמב״ם, מהי משמע כמו המאירי. צריכים להבין את הסברה, למה זה מוקצה, אבל נסביר את זה אחר כך. כגון, עכשיו הוא נותן את הדוגמאות של הגמרא. וכל הדוגמאות שהוא נותן, תשימו לב, זה לא כוס של זהב שאדם ירש מהסבתא שלו, אלא כגון המסר הגדול ויתד של מחרישה, וסכין של טבחים, וחרב של אושקפים, וחצין החרשים, וקודו של בסמים, וכיוצא בהן. כל אלה הם כלים שמלאכתם לאיסור. ואיסור הספק ההלכתי הוא, האם צריך שני תנאים כדי שדבר יהיה מוקצה מחמת חסרון כיס. גם כלי שמלאכתו לאיסור, וגם שמה יתקלקל. או אתה אומר, העיקר הוא שאתה מקפיד עליו הרבה, שאתה דואג שלא ייפסה דרכו, ובגלל זה אתה שם את זה בצד. עכשיו, אתם ראיתם את הילקוט יוסף. הילקוט יוסף אומר, אתם רואים שרשי, מה הוא הסביר לנו רשי ותוספות, ואחר כך הדוגמאות של הרמב״ם, הוא שם את הדגש על הדוגמאות של הרמב״ם, ואחר כך תקראו את השולחן ערוך, גם בית יוסף, מה הוא מביא בית יוסף? מביא רק רשי, לא מביא שום דבר אחר.
אחר כך השולחן ערוך, כל הכלים ניתנים בשבת, חוץ ממוקצה מחמת חסכון כיס, כגון סכין של שחיטה, ומה של שחיטה כמו תוספות, או של מילה, ואיזמן של ספרים, וסכין של סופחים, שמתקנים בהם הקולמוסים, כיוון שהם מקפידים שלא להם בהם תשמיש אחר. אסור לטלטל בשבת, אפילו צריך מקומו, צריך גופו מקומו. לכן אומר לנו הרב יצחק יוסף, רב הראשי לישראל, אומר לנו, תראו, אתה רואה שהשולחן ערוך, גם הרמב"ם, גם השולחן ערוך, הם נתנו דוגמאות כמו רש"י. ולכן אנחנו צריכים לפסוק כהלכה כמו רש"י. מה זאת אומרת? רש"י ותוספות. שצריך שני תנאים כדי שדבר יהיה מוקצה מחמת חסרון כיס. שכלי שמלאכתו לאיסור, ואז זה כבר התנאי הראשון, שזה לא ראוי לשבת, ובנוסף, שאתה מקפיד עליו, כי אתה מקפיד עליו שלא יתקלקל, ואז זה גם בחיו בידיים, וגם לא ראוי. ככה זה חלק מהאחרונים פוסקים. יש אחרונים שחולקים על זה. הם אומרים שני דברים. תסתכל טוב בלשון של הרמב״ם, כמו שעשינו לפני כן. הוא מדבר בכלים יקרי ערך. וגם בשולחן ערוך, אפשר גם לדייק בשולחן ערוך. תשימו לב בשולחן ערוך מה הוא כותב. נקרא עוד פעם את הסעיף בשולחן ערוך. כל הכלים נתלים בשבת, חוץ ממוקצה מחמת חסרון כיס. נותן לנו את הדוגמאות. סכין של שחיטה, זה שהוא מסביר כמו תוספות, זה קצת זה ראיה לשיטת הרב עובדיה. או של מילה, בזמן של ספרים, וסכין של סופחים, שמתכנים בהם הקולמוסים, כגון שמקפידים שלא לעשות בהם תשמיש אחר. מה הוא אומר? שמקפידים שלא להשתמש בהם תשמיש אחר. והוא לא אומר שמקפידים שלא להשתמש בהם תשמיש אחר, שמה יתקלקלו. אלא שמקפידים שלא להשתמש תשמית אחר, שמה אם יקרה משהו, זה יוריד מערכו. אבל זה לא שזה דבר שמתקלקל. יש הבדל גדול בין שתי ההבנות. תקחו לדוגמה, איך קוראים לזה הדבר היה, הגול הזה ששמים בתוך מחשב? דיסק. קוראים לזה דיסק? נכון, דיסק. כמה זה שווה דיסק? מה? חצי שקל. כלום, נכון? אבל האם אדם משאיר דיסק על השולחן? לא. למה לא? כי התקלקל. יש לך דיסק, כן? ברגע שיש לך דיסק, אתה רוצה את הדיסק. אתה לא רוצה דיסק מקולקל, כי זה לא, אין בזה שום שימוש. המגן אברהם נותן לנו דוגמה של מוקצה מחמת חסכון כיס. איזה דוגמה הוא נותן לנו? נייר. אתם תצחקו, מוקצה מחמת חסכון כיס, נייר, ואף אחד לא יגיד היום שנייר זה מוקצה מחמת חסכון כיס. לא אכפת לך שזה מתקלקל, יש מספיק ניירות, נייר אחד זה שווה פחות מ-0 שקל. למה מגן אברהם אמר, הניירות פעם זה היה משהו, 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 לא היו כל כך הרבה. ואז אתה כותב על זה תפילין, אתה כותב על זה ספר תורה, אתה מתקלקל, זה נזק רב, אחר כך זה לא ראוי לשימוש. וזו ההבנה, שאם אתה תשתמש, זה לא עניין של כסף, זה אם אתה תשתמש, יתקלקל. זה עושה מוקצה מחמת חסרון כיס. אבל לא ברור שזה מה שכותב המחבר. יכול להיות שהמחבר, הוא גם הרכיב את העניין, הערך הכספי הגדול. אם אנחנו קוראים דברי הרמב״ם בזהירות רבה, מה תשימו לב ברמב״ם? אנחנו רואים שהרמב״ם כותב שני דברים. הוא כותב, כל כלי שמקפיד עליו שמה יפחדו דמיו, כגון כלים המוקצים לסחורה, וכלים היקרים ביותר. הוא כותב שני דברים. הוא כותב שמה יפחתו, זה דומה למה שרש"י אומר שמה יתקלקלו, ומה הוא מוסיף? כלים היקרים ביותר, מה שיקר ביותר, אפילו אם זה לא מתקלקל בקלות.
אבל בגלל שזה יקר ביותר, אדם נזהר מאוד מאוד. כן, ברמב״ם קצת משמע שהוא הבין שני הדברים זה מוקצה מחמת חסכון כיס. גם דבר שעלול להתקלקל, והוא כלי שמלאכתו לאיסור, ואז הוא עלול להתקלקל, וגם דבר שאולי הוא לא כלי שמלאכתו לאיסור, אבל הוא יקר מאוד, אז בן אדם שם אותו בצד, אל תיגעו בזה, הוא שם את זה בתוך ארון עם זכוכית, כדי שיראו את הדברים היפים שלו, אבל הדלת נעולה, שאף אחד לא ייגע בזה, ייגעו בזה, לא יקרה כלום, הקוס של זהב של הדיאל, הוא לא מתקלקל בקלות, זה לא מתקלקל בקלות, אבל בגלל שזה שווה הרבה, מאוד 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 נזהרים, אין? ברגע, יש לך 100 שקל בכיס, יכול להיות שאתם תשאירו את הארנק שלכם בחדר. טוב, בחורים טובים, אין גנה בישיבה, בסדר. אבל אם יש לכם 50,000 שקל, אין? אף על פי שאתם סומכים הכל לחברים, הכל, אתם לא תשאירו את זה על השולחן. למה? כי זה יש כל כך הרבה כסף, שאפילו חשש קטן, אדם דואג על חשש קטן מאוד. אין? לכן, יש פוסקים שאמרו, יש שני סוגים של מוקצה חסכון כיס. יש כלי שמלאכתו לאיסור, רש"י ותוספות, זה ודאי נכון, שאם חשש שיפגם, זה מוקצה מחמת חסכון כיס, לא משנה את הערך שלו. ויש לך סוג שלי, זה דברים שהם מאוד יקרים. אין? לא, זה מאוד יקרים, לא יקר קצת, מאוד יקרים. אין? זה ייתכן שגם זה מוקצה מחמת חסכון כיס. אבל דברים שהם קצת יקרים, זה יהיה רק שיטת המאירי שאוסר את זה. אז אנחנו מסכמים שלוש שיטות בעניין מוקצה מחמת חסכון כיס. שיטה אחת, שני תנאים. כלי שמלאכתו לאיסור, עלול להתקלקל. שיטה שנייה, כלי שמלאכתו לאיסור ועלול להתקלקל, שיטה, אבל, וכלי שמאוד מאוד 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 יקר. והשליטי השלישית, כן? כל כלי יקר שאדם נזהר בו, זה כבר נחשב מוקצה מחמת חסכון כיס. זה השיטה המחמירה ביותר, כן. נכון מאוד, אתה בדיוק צודק. לכן זה הרב יצחק יוסף מביא את הספרה שלך. הוא אומר, למה כלי, נגיד תמונה מאוד יקרה, למה זה לא מוקצה? כי אם זה לא כלי שמלאכתו לאיסור, זה מלאכתו להיתר? אז אין סיבה שזה יעשו, נכון מאוד, זה מה ש... זה למה שלא כולם מקבלים את הדבר הזה. עכשיו, עם כל זה צריך להסביר את הספרה של הדבר הזה. אז צריך פה להבין שיש כלי יקר ויקר ביותר. וכשזה יקר ביותר, גם במשך השבוע אתה לא משתמש בזה. לכן זה מאבד קצת את העניין של הכלי. מגיע איזשהו אורח מאוד מאוד חשוב, איזשהו אירוע מאוד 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 מיוחד. אבל זה כמו במוזיאום, שזה כלים שלחתום להיתר. אבל שמים אותם בצד. למה? כי הם מאוד ותיקים, הם שייכים לפני 1,000 שנה. הם לא למלאכה. הם לא למלאכה, הם לא לשימוש. לכן זה לא נקרא לגמרי כלי שמלחתו להיתר. וזה ההסבר של שיטה זו. עכשיו אנחנו מסכמים שלושת השיטות. השיטה המקילה ביותר, רק כלי שמלאכתו להיתר ושיכול להתקלקל. וזה מסקנתו של הרב עובדיה. אחר כך שיטה מחמירה קצת יותר. אומר משהו מאוד יקר, גם כן נחשב כלי שמקצה מחמת חסכון כיס, משום הספרה שנתנו עכשיו. ויש שיטה המחמירה ביותר, זו השיטה של הרב אלישיב, שאומר שכל כלי שהוא יקר, לא אפילו לא יקר ביותר, שהוא יקר, זה כבר נחשב מוקצה מחמת חסכון כיס. אז הענף כמיני העיקר, זה מן השיטה הראשונה לשלישית. מה נקרא, נגיד, מחשב? זה יקר. יקר. זה לא יקר ביותר. אז עכשיו, יכול להיות שזה מתקלקל בקלות, אני לא יודע. אם זה מתקלקל בקלות, זה נחשב מוקצה מחמת חסכון כיס. אם זה לא מתקלקל בקלות,
תלוי במחלוקת בין הרב משה פיינשטיין לרב אלישיב. לרב משה פיינשטיין זה מותר, לרב עובדיה יוסף זה מותר, לרב אלישיב זה אסור. לכן טייפ, אתם יודעים מה זה טייפ, כן? טייפ, אותו דבר. טייפ זה קצת יקר. לרב אלישיב אומר זה מוקצה מחמת חסרון כיס. אומר לא, מה פתאום? הרב עובדיה, מה פתאום? נכון, זה כלי שמלאכתו לאיסור. אבל זה לא מתקלקל בקלות. לא מתקלקל בקלות, אין בזה דין של מוקצה מחמת חסרון כיס. שואב אבק. שואב אבק. זה יקר. עולה 1,570 שקל, 22 שקל. זה שואב אבק טוב. זה יקר, כן. אבל זה לא דבר שמתקלקל בקלות. לא מתקלקל בקלות. לא נחשב מוקצה מחמת חסרון כיס. אבל הרב אלישיב, כן, נחשב מוקצה מחמת חסרון כיס. וכן על זה, זה הדרך. כל הכלים החשמליים שיש להם, שיש להם ערך, שיש להם ערך, אין? לא 5 שקלים, לא 10 שקלים, לא 20 שקלים, שיש להם ערך, זה, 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 זה דברים שלא קונים כל יום. כל הדברים האלה, לרב עובדיה, אני חושב שזה כך להלכה, כמותו, שהדברים האלה הם לא מוקצים מחמת חסרון כיס, ולרב אלישיב הם נחשבים מוקצה מחמת חסרון כיס. עכשיו, הדברים שהם כלי שמלאכתו להיתר, והם יקרים ביותר, אין? גם בזה יש את המחלוקת. אין, יש הדבר המחלוקת. ואני נראה לי בפשטות שגם אלה הם נחשבים מוקצה מחמת חסרון כיס, אבל גם בזה הרב עובדיה אומר, זה לא נקרא מוקצה מחמת חסרון כיס, כי היות שזה מלאכתו להיתר, בכלל, זה כמו שאמר עדיאל, זה בכלל לא ניקח, זה לא מתחיל, זה לא מתחיל להיות משהו אסור, היות שהשימוש בו הוא דבר היתר, למה לא תוכל להתאמש בו בשבת? להתאמש בו בשבת? זה רק רבי יהודה שאומר, אדם דחה בידיים, זה נקרא מוקצה. אבל להלכה, פסקנו כרבי שמעון, זה צריך שני תנאים. והמחמירים, מה הם אומרים? זה כאילו שיש פה שני התנאים האלה ממולאים. בגלל שזה כל כך יקר, אם כן גם בחול בן אדם לא משתמש בו. מאבד קצת את השם שלו של כלי, ולכן יש בזה דין מוקצה. אבל זה לא דבר ששכיח. לא כל כך הרבה אנשים יש להם בבית שלהם דברים כל כך יקרים שצריך כמו מוזיאום. רוב האנשים אין להם את זה. לכן המחלוקת המעשית העיקרית היא המחלוקת בין הרב משה פיינשטיין ורב עובדיה יוסף מצד אחד, רב אלישיב ועוד שאר האחרונים בצד שני, לגבי כלי חשמל שלא מתקלקלים בקלות. אלה שמתקלקלים בקלות ודאי מוקצה מחמת חסרון כיס. ואלה שלא מתקלקלים בקלות נכנסים במחלוקת הזאת. אני בפשטות חושב שהלכה כמקילים בדבר הזה. אני חושב שזה גם, אם אנחנו קוראים את המשנה, כל הכלים ניטלים בשבת, חוץ ממסר הגדול וכו'. אתה רואה שעקרונית, כלי ניטל בשבת. יש יוצא מן הכלל. עכשיו, אם אנחנו עושים לפי הגדרה של רב אלישיב, הפכנו את הקערה. כמעט כל הכלים מוקצים, מוקצים לגמרי. כי כל דבר יעלה כמה מאות שקלים. והכל נהפך. הכל נהפך למוקצה מחמת חסרון כיס. עכשיו, אם אנחנו מסכמים להלכה, כלים שיש לכם, שאתם מקפידים עליהם, שיכולים להתקלקל בקלות. זה תלוי גם אצל בני אדם, לא כל אדם יש לו אותו יחס לכלים. מחשב אולי מתקלקל בקלות, לא יודע. מצלמה, באמת זה תלוי כל אדם ואדם. מה זה עם פלאפון? מתקלקל בקלות? לא, לא מתקלקל בקלות. לכאורה זה כלי שמלאכתו לאיסור, להלכה, ולא כלי שמוקצה מחמת חסרון כיס. מגהץ, תלוי בעלת הבית. אין, וזה תלוי בעלת הבית. אם זה כלי, אם זה מוקצה מחמת חסרון כיס, בגלל שזה מתקלקל, לא רוצים שיתלכלך, אחרי זה לכלך את החולצות. אז כל דבר צריך לחשוב על הדבר הזה. אם זה דבר שבן אדם לא ישתמש בשום דבר אחר, יפחד שיתקלקל, מוקצה מחמת חסרון כיס. לכן נראה לי באמת מקהקס נראה, אדם לא ישתמש במקהקס בשביל משהו אחר. אבל דברים שאדם לא אכפת לו לשים אותו על השולחן, להחזיק משהו, אז הדברים האלה להלכה הם לא מוקצה מחמת חסרון כיס, הם רק כלי שהם לחתו לאיסור. כן. תכשיטים, ממש תכשיטים שבן אדם לובש, אז הוא ודאי לא מוקצה. זה כלי שמלאכתו להיתר, אבל תכשיט שבן אדם שם בצד ומוציא אותו פעם בשנתיים,
בגלל שהוא מאוד מאוד מפחד שמישהו ייגע בזה, אז זה תלוי. לפי הרב עובדיה, זה לא יהיה מוקצה. לפי הרב אלישיב, יהיה מוקצה. בסדר, בדיוק במחלוקת הזאת. כי זה לא מתקלקל. לכן, וזה גם לא כלי שמלאכתו לאיסור. זה רק משהו שיקר מאוד. אז זה תלוי כמה יקר מאוד, וכמה בן אדם משתמש בזה במשך השבוע, משתמש בזה או לא. אם הוא שם את זה בצד, זה התכשיט. בן אדם ירש מסבתא רבא שלו, וזה זה, זה, זה כמו נרות חנוכה. אין? נרות חנוכה, מה זה נרות חנוכה? נרות תם בלבד. אין? אז זה נרות תם בלבד, להשתמש בהם, אז נכנסים במחלוקת הזאת, שאני באמת חושב שזה מוקצה, אבל הרב עובדיה זה לא מוקצה. כן? אבל ישיב סובר, כל דבר יקר, כל דבר יקר, אף על פי שהוא לא עלול להתקלקל, אבל זה שהוא יקר, אנשים מקפידים על כך. לכן כל דבר יקר, ודאי אם הוא כלי שמלאכתו לאיסור והוא יקר, הוא נכנס במוקצה מחמת חסכון כיס, לא צריך את התנאי שהוא מתקלקל, שהוא דבר שמתקלקל בקלות. כן. הקפדה לפי הבעלים, כן. הקפדה לפי הבעלים. יכול להיות שיש דבר שהוא מוקצה מחמת חסכון כיס לאלף, ולא מוקצה מחמת חסכון כיס לבית. מה רכב? מוקצה מחמת חסכון כיס או לא? יש שמטפלים ברכב שלהם יותר מה שמטפלים בילדים שלהם. נקים אותם כל יום, נקים, ולא מכניסים שם לא אוכל או שום דבר, ולא משילים את זה לאף אדם, וזהו. מוקצה מחמת חסכון כיס. יש בני אדם, יש להם לארז, הם משילים את האוטו שלהם לכולם, יש להם באוטו כבר כמה מכות בצד ימין, בצד שמאל, הכל. הם לא קבדנים, העיקר שזה ישתמש. נתן לי אוטו שזה ישרת את הציבור. ויש אנשים באמצע, יש הכל. בגדול, אוטו, באמת אם אתה, זה לא נקרא כלי מוקצה מחמת חסכון כיס, כי אנשים דרך כלל לא מקפידים. אתה יכול לשבת באוטו, אפילו אם זה לא לנהוג, אפילו ללכת באיזה שום מקום. בסדר? שם מקרר. מקרר, אז המקרר זה כלי שאתה משתמש בו בשבת עצמו. פותח את הדלת וסוגר את הדלת. אבל אם אתה רוצה לשנות את מקומו, אז זה כבר תלוי במחלוקת הזאת. אם אתה... זה כלי שהם לחתו לאיסור, בגלל שהכל המערכת, זה קצת, לא רוצה להיכנס בזה, זה קצת, אני צריך עוד להסביר הרבה דברים לגבי מקרר. אבל למעשה מה שבדי ברור, שמותר לפתור ולזכור את המקרר. בשביל זה זה עשוי, וגם בשבת זה מותר. להעביר אותו מקום זה קצת יותר מורכב. מעברר, מותר להעביר אותו מקום. זה לפי ה... לפי הפסיקה שהבאנו עכשיו. זה לא דבר שמתקלקל בקלות. בסדר, רבותיי? אז אנחנו נזכור את מה שלמדנו היום, ששבת זה יומו של רשות היחיד, מה שלא נמצא ברשות היחיד, זאת אומרת, מושא מחמת גופו, אנחנו לא מטלטלים אותו בשבת, בשבת אנחנו בבית, עוסקים בקודש, עוסקים בקשר עם ריבון העולמים, ולכן אנחנו מטלטלים רק מה שראוי לטלטל, ומה שלא ראוי לטלטל, או מוקצה, או בזכות זה, אנחנו נותנים לשבת את הסגנון שלו.